אקסלרטור של אור ברדיו מהות החיים. יום 11 עם אסי זיגדון. שלום לכם, כאן אסי זיגדון. מדיטציה או מסע מדיטטיבי יכולים להיות אין ספור דברים, אין סוף דרכים, וחשבתי לעצמי איך אני יכול לתת את המתנה שלי במקום הזה בצורה הכי טובה. מאז שאני זוכר את עצמי אני כותב שירים, והשירים שלי נכתבים תמיד כמקשה אחת, בדקה אחת, מילים ולחן. יש שיקראו לזה תקשור, יש שיקראו לזה כתיבה אינטואיטיבית. כל אחד יבחר איך שבא לו לקרוא לזה, אבל בסוף זה מה שזה. ותמיד יש שם איזה מסר, איזה סוד. גם בשבילי. כשאני כותב, אני בדרך כלל לא לגמרי מבין מה אני כותב. לעתים לוקח לי זמן להבין את מה שכתבתי. לפעמים זה נראה קצת נבואי, אבל תמיד זה הולך פנימה. ויש בזה מסע של ריפוי, ויש בזה איזשהו דיאלוג פנימי, ואולי עוד דרך לראות קצת יותר טוב את עצמך מבפנים. תרצו איזושהי מודעות שמתפתחת דרך הפואטיקה, דרך השירה. ונראה לי שזה מה שנעשה עכשיו. ובחרתי כמה שירים שנראים לי מתאימים לתקופה ולמצב הפנימי שלי, שאני מניח שיש עוד אנשים כאלה ואחרים, נשים כאלה ואחרות, ששותפים לתחושה הזאת, כי זאת הרבה פעמים המשמעות של תודעה קולקטיבית, שכולנו עוברים בזמן מסוים, איזשהו גל מסוים. אז נראה לי שנצא לדרך. הסיבוב הזה קצר. על השקיעה תביט לאט. היא החזיקה לו את היד וצחקה עד שנמס הצבעים שבשמיים והאור שכבר נכנס. על האתמול תבכה בשקט, היא נגבה דמעה בעין, ונעמדה בבת אחת, שתי רגליים נטועות, מסרבות לנוע סתם. על איזה ציר שנע בזמן, כולם בתוך מסע אחד. רבים עוברים אותה הדרך, במסכות קצת משונות. בתלבושות של זיקיות, תבכה, תצחק, היא לחשה. אתה רק איש בגלגול הזה, אני רק אישה. סיבוב אחד זה לטיפשים, חלום ארוך לנודדים, סיוט למזדהים, וחיוך בצד הפה למבינים. וגם תבין או לא תבין, היא לחשה לו. והוא באוזן השמאלית הרגיש צינה קלה, וצמרמורת שאחזה, ותובנה שנגמרה. הסיבוב הזה קצר, אחד מתחיל, אחד נגמר. ההפך מלהיות בו, זה להיות בו שום דבר. ידיים ריקות. אני אוסיף משפט על השיר הזה, ידיים ריקות. למדנו בחיים, או ככה לפחות אמרו לנו, שידיים ריקות, או לחזור בידיים ריקות, זה פחות טוב. ואז כשכתבתי את השיר הזה, מה שעלה לי, זה שידיים ריקות, זה לא בהכרח לא טוב. כי אולי יש לך משהו בפנים, בלב, אז אתה לא באמת צריך משהו בידיים. לא באמת צריך להחזיק משהו. וגם ידיים ריקות
פנויות לחבק. לו הייתי לאט קורא את הדרך, לו הייתי לאט בעיניים פקוחות. כל הזמן מחפש איזו דרך, איזה אושר קטן, ידיים ריקות. מחשבות שהיו בי נקרו ללא הרף, פנסים רחוקים כמו גומות יבשות. כל הזמן מחפש איזו ארץ, איזה אושר קטן, ידיים ריקות. השיר הבא נקרא שקט. שקט הוא שיר תפילה. מאחורי הגומות יש הרבה עצבות. מאחורי כל חיוך יש כמעט רצון למות. איך גמרתי אומר לא לאכול כל שטות. איך הייתי אחר? איך נשארתי הפוך? בכל יום יש איזו בשורה. בכל יום יש עוד קצת אמת מרה. בכל יום שאני מגלה את האור מחדש, מביט בראי, מחפש איש חדש. אין לילות שהשמש לא תגמור, אין חומות שהשקט לא יפתור. אין נחמה בלהיות כאילו, להיות אחד, רק המילים שלי מחזיקות מעמד. אין סודות שמוטב לשמור לבד, אין תפילות שיבינו מבלי שאצעק. אין נחמה בלהיות כאילו להיות אחד, רק המילים שלי מחזיקות מעמד. מבעד לתריסים של הלב ההוא, יכולתי לראות את השמש קוראת לי. איך אמרתי תמיד לא לעצור ברמזור הרגיל. איך קראה לי דממה, איך נצנץ לי השביל. שוב אני שם. את התקופה הזאת צריך לנצור. את הדלת לסגור, להשאיר מאחור. את התקופה הזאת אסור לשכוח. ומה שאתה לומד נותן לך כוח. מהפרח לדבש של הצוף למתוק נגעה לי בלב וחתכה לי עמוק. מהכוח לפועל ושוב חזרה, איזו רוח נשארה בי ושוברת שתיקה. איך הכל מתערבב, מערבב את כולם. איך הכל מסתובב, כמו הדלת לכאן. מחפש וצומח ושוב נעלם, כמו אדם אל המוח. הנה שוב, אני שם. ושוב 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 עצוב, ושוב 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 שמח. יש למעלה, יש למטה, בתוך כל הדרכים. יש את כל המילים, וגם יש שם ניסים. זה הכל מבחנים של הזמן. זה הכל רק נסתר, לא גלוי, לא מובן. כמו הדג אל המים, נושא את עיניו, כמו להיות או לחדול, בתוך כלוב של זהב. יגיע יום שבו אוכל לראות את הכל. יגיע יום שבו אוכל לדעת הכל. לשאול איך הכל, להבין איך הכל. והחול שנים כיסה את שתי עיניי. שרף הכל,
צרב כמו מלח על שפתיי. וכל עוד אין שום מילים לומר, שומר הכל כמו אוצר, חצי חיים עם טעם מר. יגיע יום שבו תוכלי לראות את הכל, לגעת בי עוד. יגיע יום שבו נוכל לצאת אל האור, שלם ועגול, שלם וגדול. איך בתוך כל הטירוף. איך בתוך כל הטירוף אני מרגיש את זה בגוף. והידיים נפתחות, נפתח מצנח במתיקות. את מתחיל לו איזה יום, שולח יד אל המכחול. מקשט את דף אתמול, צבעים שלו מראים הכל. ובתוך כל זה עכשיו, אני עולה אל ראש ההר. לא קשור, פשוט מונח. עצום עיניים, מעונח. מסע לכפר האלוהים הוא שיר שנכתב בעין כרם. כפר האלוהים קראו לעין כרם כי במקום כל כך קטן הצליחו לחיות בשלום שלושת הדתות, ותוכלו למצוא אותן שם. וככה ברגע של השראה בגינה שם מול ההר יצא השיר הזה. מסע לכפר האלוהים. תמיד גדלתי על תפילות. ללא שמות תראו פנים. כאן לא סופרים דתות. ביקור בכפר האלוהים. ברחתי כדי לנשום. מסוחרר מהקיצון. מתיש לחיות את האתמול. הנה כפר האלוהים. נגלה ליד המעיין. מחבק אותם יחדיו, נזיר אחד, אימם ורב. בגינת האלוהים יושב ושר להר, מאמין בין מאמינים ובשמיים סימנים. במגרש של אלוהים איך הולכים כמו עיוורים, מקדשים מדרון תלול, והכלי נשאר חלול. ואיך פספסתם את הכל, נסתובב עד שניפול. ואיך נרדמנו בשמירה, לאלוהות אין שום צורה. מסע לכפר בין הערים, והשונים הם גם שווים. כולם הם בני האלוהים, הכיסאות מסומנים. תתעוררי. תתעוררי. הבוקר כבר הגיע. שחר בא. ושאי מבט. הכל נגלה פתאום על המפתן. ימים טרופים. לילות בוהה ללא שינה. חולם הפוך. התדר שהגיע כבר עלה. תתעוררי. תראי פתאום זה כבר התחיל. כבר לא עיוורים. עד בו האופק אל השביל. מילים חולפות ברוח. יכולנו לחיות בארץ אחרת. חלומות הפוכים, סיכונים נמוכים. אמרת לי, תראה, אני לא בוחרת. זה זמן לא ורוד.
זה זמן לעבוד. זה לא שירים, מילים חולפות ברוח. כותבים ליד, אומרים מעט. ויש עוד קול, נשאר עוד קצת בטוח. עוד קצת אמת. זה עוד לא מת. תלמדי. תלמדי את המהות, אמרתי לה. תלמדי לעשות טעות. תזכרי את הפשטות, אמרתי לה. תנסי לרקוד בלי חוט. אל תשחקי את המשחק, אמרתי לה. הוא מעייף, נטול סיבה. תחזיקי בשמחה, אמרתי לה. שלא נשכח בשביל מה. ואיפה אתה? לכתוב שירים זה כמו לשוט על מים. לאהוב אותך, להילחם בציפורניים. אמרתי שוב נתפוס עוד יום-יומיים. זה זמן שאול לפני מבול. זה רק מבול. ואיפה אתה? איך שוב אתה מחפש שנים את מה שכבר מזמן קיים. ומה השעה? זאת השעה. להשתחרר מכל החבלים מתוך מילה. אני רוכב. אני רוכב, מביט אל הקרב, עיניי כבדות, כבדות. הסוס שלי עייף. קרב לאדמה, לאט היא משתנה. נושם שוב את צילה, נאחז במה שאין. אני רוכב. אני לא פוחד לרכב לתוך האש, להיות לאט עם מה שיש. כי אין אותם למהר, לחפש כוכב זוהר, ולפחד להתמכר. תמיד הייתי כמו החולמים וההוזים, השיכורים והחולמים והתמימים. כמותם הייתי לפעמים. נאחז רק ברגעים, יוצא עם הרוכבים. אני רוכב. אנחנו נסיים וניפרד עם השיר מכלום תקום. כשכתבתי את השיר הזה הבחנתי בזה שהשורש כלום וכלי והכל זה נע שם על אותן אותיות. ואז הבנתי שיש את הכלום והכל, ובמרחב הזה נעים החיים. בין הכלום להכל, בין כל הגוונים שבין לבין. וגם ראיתי אז שיש נקודה כזאת, שרק כשאתה מגיע אליה, איזושהי ריקות, איזשהו כלום כזה או אחר, רק שם אתה יכול באמת להתחיל משהו חדש. לפני כן זה לא יכול לקרות. רק מהנקודה הזאת יכול להתרומם הסולם החדש, לשלב הבא, להתפתחות, להתחיל דרך חדשה. וזה מכלום תקום. מאחורי הדיסק של האלבום הזה, כשהוא יצא ב-2010,
כתבתי שורה שעלתה לי ככה אינטואיטיבית בהקשר למה שאמרתי עכשיו. כאשר הכלי שלך ריק, יוכל האור להיכנס בו. מתוך הכלום תוכל לבנות את החדש. מכלום תקום. טיסה רחוקה, שמיים כחולים, אני עף לפעמים, עף בלי מילים. חוזר הביתה, חוזר אחד, נטוע בשמש, חופשי כמו נווד. ואין לי אוויר שיכול לפזר, ואין עוד רגש שיכול למכר. אין את הכל, אבל יש לי כלום. מכלום תתחיל, מכלום תקום. תודה רבה לכם על ההקשבה.